לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד השעה 7 עם כל ענייני היום. בהמשך יתערכו כאן דינה דיין ודני סימן לדון בנושאים הבוערים של היום, וגם נהיה עם הישראלים שתקועים בחול ועם היוזמה של הצעירים להפסיק את מנהג הצפירות בתוך אזורי מגורים. אבל קודם אנחנו פותחים עם החדשות. ועדת החוקה דנה היום בהחלטת הממשלה להאריך את הסגר עד ליום שישי, וגם אישרה את חובת הבידוד במלונית לשבים לישראל מחול. יאיר קראוס, כתבה הבריאות של מקור ראשון, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, איתן. אז מה החליטו שם בוועדת החוקה? בעצם הם אישרו את החלטות הממשלה, כאשר הנושא המרכזי שהיה למדוכה זה באמת המניעה של צעירים, סטודנטים, רפואה וגורמים נוספים שמחכים ותקועים בחוץ לארץ ולא מצליחים לחזור בישראל, לישראל. אנחנו יודעים לומר שגם יש לא מעט חסידי חב"ד שהגיעו לארצות הברית לעלות לקברו של רבי מלובביץ', וגם הם תקועים, ולא מעט נוספים, כאשר בשבוע הבא יהיו טיסות חילוץ. הדבר הראשון, ועדת חוקה מאשרת את ההחלטות להכניס אותם לסגר, זאת אומרת לבידוד במלוניות, כך שלא יהיו אפשרי, לא יתאפשר להם להסתובב חופשי בישראל למלא האכיפה, בגלל שאין אכיפה מספקת. ובעיקר אולי הערה מעניינת שהייתה בוועדת החוקה, שמתייחס לכך לסגל, להחלטה להכנסה לבידוד למחוסנים, כאשר דוקטור שרון אלרועי אומרת שלמרות כל מיני דיווחים בתקשורת על ששוקלים שלא לאפשר למחוסנים ליהנות מפטור מבידוד עם מגע עם חולה מאומת, שדווקא המחוסנים שחוזרים מחול, אותם כן להכניס לבידוד, מאחר ואנחנו מקבלים עוד אינדיקציות לכך שייתכן והווריאנטים החדשים, המוטציות החדשות, מדבקות בקרב מחלימים, ולכן כן. ינסו אולי לעשות דיפרנציאליות בין מי שקיבל חיסון וחוזר מחול, לבין מי שקיבל חיסון ונחשף לחולה בארץ. כן, כשבאמת כל הזמן מביטים בחשש לעבר הווריאנטים השונים, תמונת מצב שלך על מצב התחלואה, מצב החיסונים, כבר מתחילים לראות שיפור? אנחנו כבר מתחילים לראות שיפור דבר מה אולי, אם תרצי לומר, במספר החולים הקשה, יש איזשהו סוג של דריכה במקום, ואנחנו מקווים לראות את המספרים האלה יורדים. אנחנו רק יכולים לומר על התמותה, 4,808 מתחילת המגיפה, אנחנו כבר מתקרבים ל-5,000, עוד לא אמרנו ג'ק רובינסון, וכבר אנחנו מגיעים ל-5,000 נספים, רק בתחילת ינואר 1,470 בני אדם נפטרו מקורונה, בחודש ויומיים האחרונים, כך שהנתונים באמת חמורים. אנחנו מאוד מאוד מקווים, רואים ירידה בימים האחרונים בהיקפי התמותה, אם הגיעו ל-70 וגם ל-101 בינואר, אנחנו רואים כבר ירידה בעשרות הנספים, המתים מקווים להמשיך לראות את הירידה הזאת. אני מזכיר לך שמי שמת היום, אלו אנשים שחלו כבר לפני כחודש פחות או יותר, כך שזה מתחיל בתמותה, זה ימשיך לתחלואה הקשה, והתקווה היא שזה ימשיך לשאר המדדים. המדד המרכזי שמעניין כרגע את מערכת הבריאות זה בעיקר העומס, כ-1,100 חולים קשים במחלקות הקורונה. גם אני אתמול הייתי בבית חולים רמב״ם. הצוותים שם באמת באמת עייפים, רצוצים, מאוד מאוד מתקשים לתת טיפול. רואים זאת גם בהיקפי התמותה, שהיא בין השאר גם מחוסר היכולת לתת להם טיפול מרבי ומתווי לחולי הקורונה. כן. כך שבעצם זה היעד המרכזי כעת עם הסגר. ואגב, עוד משפט שלא, הציבור לא כל כך מבין על מה המאומה הגדולה, גם אתמול בישיבת הממשלה, כאשר גנץ מתעקש לעצור את הסגר כבר ביום שישי, ראש הממשלה נתניהו ושר הבריאות, מערכת הבריאות כולה מתעקשת להמשיך אותו עד ליום שני בבוקר. למעשה יש הבדל משמעותי בין הימים הללו, כאשר בתקופה הזאת אנחנו נגיע לעומק חיסוני, נגיע לקבוצה הרבה הרבה יותר גדולה שתפתח את החסינות במלוא שבוע ויום אחד. כן. במנה השנייה, ולכן כל יום שעובר בעצם עוד ועוד אנשים נכנסים לתוך האמבטיית. כן. המוגנים, אם אני רוצה לקרוא לזה כך, ולכן הבעיה מלאלו הם מאוד מאוד משמעותיים. נכון, וגם צריך להגיד, יאיר, כבר למעלה משליש מאזרחי ישראל התחסנו. נתון מרשים לכל הדעות. כן, נתון מרשים, אנחנו רואים אבל רק כ-40% מגילי 40 פלוס, ואנחנו רואים שהמון מהצעירים לא מגיעים להתחסן, אולי הגענו אפילו ב-85% בבני 60 פלוס, איזושהי תקרת זכוכית שגם אותה חייבים לעבור ולשבור, במיוחד בחברה הערבית שלא ססה להתחסן, ואולי גם זה הזמן, אנחנו כבר מדברים על זה כל כך הרבה זמן, לפתוח החיסונים לכולם. אם אנחנו מדברים על חזרה מהסגר, בשלב הראשון מדברים על חזרה של גני הילדים, רק האבסורד הוא שאותם אוכלוסייה, אותה קהל יד שאמור להיפתח לו החזרה ללימודים, ההורים שלו לא יכולים לקבל חיסון כי הם לא עומדים בקריטריונים. זה אומר שילדי גני הילדים חוזרים למערכות, עלולים להתדבק ולהדביק, וההורים שלהם לא מוגנים כי לא נתנו להם את האפשרות להתחסן. כן, לכן גם בקופות החולים אני שומע את הקריאות האלה שמות, תנו להתחסן עכשיו לכולם.
כן, בהחלט בעיה. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, תודה רבה. תודה. מערכת הביטחון תעביר החל מהיום אלפי מנות חיסון לפלסטינים. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אתה עם הפרטים? כן, שלום ליטל, לכן מדובר ב-2,000 מנות ראשונות של חברת מודרנה, שמערכת הביטחון בשקט בשקט מעבירה אותם לאנשי הרשות הפלסטינאית, מעבירה אותם דרך מעבר תרקומיה. 2,000 מנות כבר הועברו הבוקר הזה דרך צדניות מיוחדות כדי לשמר ולשמור על איכות החיסונים. בימים הקרובים תועברנה עוד 3,000 מנות, ובמערכת הביטחון וגם גורמים מדיניים שאיתם אני משוחח מדברים על כך שכל החיסונים מיועדים לעובדים של הרשות הפלסטינאית. בשום פנים ואופן לא מדובר בהעברה של מנות חיסון לעזה, וכמובן ונחסוך את השאלות הבאות של הצופים שלנו, זה לא מכספי מדינת ישראל. זה תרומות של מדינות שונות שלא נפרטם כאן. גורמים מדיניים שאיתם אני משוחח הערב מעניין. הזה, מדגישים את העובדה הזאת, שבהחלט מדובר על פריצת דרך מבחינת המעברים, אבל זה לטובת מדינת ישראל, כיוון שבסופו של דבר העובדים הללו מקושרים בדרך ואחרת גם במדינת ישראל, ולכן רוצים להימנע מלהדביק גם את האזרחים שנמצאים איתם בקשר. כן, ונזכיר גם את המאבק המתוקשר של משפחות החטופים והנעדרים, לא להעביר חיסונים לעזה עד שאנחנו לא נקבל חזרה את הבנים, אבל עניין נוסף איתך קובי, הושלמה בהצלחה סדרת ניסויים בפיתוח של כיפת ברזל. נכון, אני חושב שאחת הנקודות המרכזיות והחשובות שעתידה להגן על מדינת ישראל היא מערכת כיפת ברזל. לא אחת ולא שתיים, דובר על כך, האם יש לנו 6 סוללות, 7 סוללות, איך נתנו לאמריקאים בחודשיים האחרונים עוד 2 סוללות, האם זה לא פוגם ביכולות ובאפשרויות שלנו להגן על המתקנים שלנו, על אזרחי מדינת ישראל, התשובה היא לא, כיוון שכל הזמן מפתחים עוד ועוד פיתוחים, ובשבועיים האחרונים הם פיתחו עוד מערכת מיוחדת עבור מערכת כיפת ברזל, מערכות נוספות עבור המערכת, אני לא טועה כאן בלשוני, מדובר פה בשני מקמים, גם מקם יבשתי מסוג אדיר, וגם מקם ימי מסוג MMR, שיותקן על גבי סוללות ועל גבי ספינות הסער 6, אלו שיגנו על היכולת הכלכלית שלנו, על המים הכלכליים שלנו בלשון פשוטה, כמובן גם על הספינות ובראש ובראשונה על המים הכלכליים, שהם תוצר של הרבה מאוד כסף, והמקם היבשתי יגן על סוללות ועל אזורים במדינת ישראל הרבה יותר רחבים. כך למשל, אם דיברנו רק בשבוע שעבר על אפשרות של טילים בליסטיים, טילי שיוט כאלו ואחרים שישוגרו מתימן לכיוון לשטח מדינת ישראל, הטילים הללו, המערכת החדשה הזאת, התמירים הללו של כיפת ברזל, יוכלו לעצור אותם גם כן, לא רק החץ ולא רק שרביט סמים וכל הדוד בלשון העברית, אלא גם כיפת ברזל, כך שלא מדובר יותר רק במספרים של כמה וכמה סוללות יש לנו, אלא הרבה יותר יכולות, הרבה יותר גובה, הרבה יותר מהירות, גם הדור 5 של המערכות האלקטרוניות, גם הוא חלק מתורל המערכת הזאת, בהחלט דברים חשובים. לא פחות ממדים. קובי פינקלר, תודה רבה. תודה, ערב טוב. עכשיו לעניינים הפוליטיים, 4 ימים לסגירת הרשימות, אחרי פרישתו של אבי ניסנקורן, גם בוגי יעלון הודיע היום כי הוא פורש מהמרוץ לבחירות. הלילה ביטון רוזן כתבנו, אז אחרי שעזב את יאיר לפיד והתפלג עם סיעתו מכחול לבן, בוגי פורש, הוא אומר, כן. אני לא רוצה לבזבז קולות. כן, נכון, אז באמת בוגי יעלון נוהג, אולי באיזושהי אחריות מתבקשת כלפי גוש השמאל כרגע, ומבין שהוא רחוק מאוד מאחוז החסימה, הסקרים האחרונים נתנו לו 0 עגול, גם לאחר שפרסמנו כאן לראשונה על פרישתו של אביעד בן סדון מרשימת תלם, אותו בכיר מהשולמנים לשעבר, הוא כבר הבין שכרגע הוא מאבד אחיזה בכל מה שקשור בסיעה שהוא הקים, אז באמת חשוב להבין דבר מאוד פשוט, שבסופו דבר אותו קוקפיט של כחול לבן, מה נשאר ממנו כרגע? זה אך ורק בצורה עם התכנות למשהו משמעותי פוליטית, זה יאיר לפיד, כי כרגע גם גבי אשכנזי וגם בוגי יעלון, הרמטכ"לים לשעבר, הם הודיעו על פרישה, ובני גנץ נמצא סביב אחוז החסימה, כך שאותה רשימה שהביאה למעלה מ-35 מנדטים במשך כמה וכמה מערכות בחירות, פשוט כל מה שנשאר ממנה כרגע, זה רק הסיעה של יש עתיד, שהיא כמובן אך ורק לא לשבת תחת בנימין נתניהו. כן, ואם באמת דיברנו על סיעות מצטמקות, מה קורה שם בפריימריז במפלגת העבודה היום? קורה שם משהו מעניין? אחוזי הצבעה די נמוכים, נכון לפני שעה
בשעה בעצם שפרסמו את נתוני ההצבעה האחרונים, היו סך הכל 30%, שהם כ-14,000 איש ואישה שהצביעו בפריימריז האחרונים. הקלפיות צפויות להיסגר בשעה 19:00 היום, ואז באמת אנחנו נדע מי יאייש את הרשימה של מפלגת העבודה לקראת הכנסת הקרובה, שיש לציין שמאז שמרב מיכאלי נבחרה, די עושה רושם שיש איזושהי תנופה חיובית בקרב מצביעי המפלגה הוותיקים. כן, וזה עוד לפני שניסו עוד פעם לשאוב את אהוד ברק. והיום בשמונה סקר מנדטים בסיפור המרכזי, משהו מעניין קורה שם? סקר מנדטים, אני חייב לציין שאני, כאשר נחשפתי הנתונים, מאוד הופתעתי, ואם אני יכול ככה מעט לגרות את צופנו, כל מי שקשור לציונות הדתית והיא חשובה לו, אני מאוד ממליץ לו שיראה היום את הסקר בערב. מעניין, מעניין. היום בשמונה, הלל ביטון רוזן, תודה רבה. תודה. כ-165,000 דורשי עבודה חדשים נרשמו מתחילת הסגר השלישי. עם זאת, כ-200,000 מובטלים לא מגיבים לשירות התעסוקה, ולא ברור אם הם מובטלים או שכבר חזרו לעבודה. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, בוא תעשה לנו סדר בדברים. כן, אז כמו שאמרת, 165,000 דורשי עבודה חדשים מתחילת הסגר מ-27 לדצמבר. אנחנו עומדים סך הכל על 785,000 דורשי עבודה חדשים, עדיין רחוקים מאותו מיליון, הסגר הזה הוא לא ממש סגר, אבל כמו שאת אומרת, 200,000 איש לא מדווחים לשירות התעסוקה. הרי אין חובה בתקופת הקורונה להגיע ללשכת התעסוקה פעם בחודש ולהראות נוכחות ולהציר שעדיין לא עובדים. שירות התעסוקה או לשכת התעסוקה במקום זה מנסה ליצור קשר באמצעים אלקטרוניים, במייל, במסרונים. 200,000 איש לא מגיבים, וזה אומר שיכול להיות שחלק מהם עובדים וממשיכים לקבל דמי אבטלה מביטוח לאומי. גילו לא מזמן שלא מעט אנשים היו בחול במשך למעלה מחודש והמשיכו לקבל דמי אבטלה כשהם מטיילים בעצם בעולם. זה מעורר באמת הרבה תרעומת גם בלשכת התעסוקה, גם בביטוח הלאומי. ליטל, אני אגיד רק... וצריך גם להגיד, ארז, כל הברדק הזה נותן אנשים אינסנטיב להישאר באבטלה. כל הברדק הזה בהחלט, זה ברדק גם במספרים של האבטלה, גם בתשלומים עצמם, צריך להגיד, בכסף, ואחר כך מי שכן עבד, אז יידרש להחזיר את הכסף שהוא קיבל כדמי אבטלה. אבל איטל, אני רק אזכיר לך, בסוף הסגר השני, אנחנו ראינו שכל יום לשכת התעסוקה מפרסמת מספרים, והמספרים לא יורדים, למרות שהסגר הסתיים, ואלפי, עשרות אלפי ומאות אלפי אנשים חזרו לעבודה, ורמי גרור, מנכ״ל שירות התעסוקה, הגיע אלינו לאולפן, לערוץ, ושאלתי אותו, רמי, למה אתם מפרסמים נתונים? שאלתי אותו, קודם כל, למה המספרים לא יורדים? אז הוא אמר לי, כי אנשים לא מדווחים שהם חוזרים לעבודה. שאלתי אותו, אז למה אתם ממשיכים לפרסם את הנתונים היומיים, והתקשורת מפרסמת שהאבטלה עדיין גבוהה? כן. אז הם הפסיקו לפרסם את הנתונים היומיים, בעקבות השיחה הזאת שנעשתה אצלנו ליד האולפן. מעניין. הם חזרו לפרסם עכשיו בגלל הסגר החדש. אבל שוב, המספרים לא מדויקים, כספים עוברים גם לאנשים שחזרו כנראה לעבוד, ולא מעט. כן, צריך לעשות שם סדר. ארז צדוק, תודה רבה. תודה רבה. עכשיו לקצת בשורות משמחות. היום חתמו ישראל וקוסובו, מדינה בעלת רוב מוסלמי, על הסכם כינון יחסים ביניהן. קוסובו הודיעה שגם תפתח שגרירות בירושלים. ההסכם נחתם בין שר החוץ גבי אשכנזי ושרת החוץ של קוסובו, מליסה חרדינאי. השרה אמורה הייתה לבוא לטקס בישראל, אבל בגלל סגירת נדבג ומגבלות הקורונה, נערך הטקס באופן וירטואלי. הנה. Today we are making history. We are establishing a diplomatic relationship between Israel and Kosovo, a moment that many have been looking for. I think this is the first time in history that diplomatic relationship are being established via Zoom. Today is an opportunity to increase our relationship with the Kosovo people, who have a warm and friendly relationship with Israel, as we discussed prior to this meeting. Our agreement is part of a series of agreements that understanding and understanding the signed in Washington.
כן, וגם שגרירות בירושלים, משמח מאוד. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה כאן עם דינה דיין ודני סימן לשעבר, סמנכ"ל משרד ההסברה, הרבה עניינים לפנינו, כבר חוזרים. חזרנו ועכשיו לחלק המרכזי של המהדורה. מצטרפים אליי היום דינה דיין, הפעילה החברתית, ודני סימן, לשעבר סמנכ"ל משרד ההסברה, לשעבר ראש לעם. דינה, היום פריימריז בעבודה, מה איתך? וואו, טוב, אז קודם כל פריימריז מאוד מרגשים בעיניי, כן? כי זה סוג של אוף החול מה שקרה למפלגת העבודה. כבר כמעט קברו אותה, גמרו אותה, אמרו עליה את ההלל. והנה היא יוצאת באמת יוצאת ממצב שהוא כבר היה 0.0 ועומדת על 5 מנדטים, וזה לפני שאנחנו רואים את הרשימה. כן נגיד שהרשימה נותנת פייט, אני מעריכה שהיא תהיה מאוד מעניינת, אולי זה לא השמות הכי מפורסמים, אבל היא תהיה מאוד שונה לדעתי. אבל מה איתך? למה את לא מתמודדת בפריימריז, דינה? לא הפעם, אבל... זה הקרוב הפעם, אבל לא הפעם. לדאבוני הרב, יש סיכוי שאנחנו הולכים לראות השנה, מה שנקרא, בחירות מספר 5, איך שהסקרים נראים עכשיו. וואי, וואי, רק זה חסר לנו. טוב, אז בואו נתחיל עם ענייני היום. בנסיבות הפוליטיות שנוצרו, המאבק לשינוי מחייב אותי ואת אלם, שלא להתמודד בבחירות הקרובות. ב-23 במרץ נלך כולנו לקלפי. אני קורא לכולכם לקחת חלק בבחירות. עליכם לפקוח 7 עיניים ולוודא שלא תיתנו את קולכם למי שיפקירו את התקווה לשינוי לשם ישיבה בצל נאשם בפלילים. כן, אז אנחנו פותחים עם העניינים הפוליטיים. אם מישהו היה אומר לנו בבחירות הקודמות שבעוד סבב בחירות אחד, הדמויות המרכזיות בשמאל ייעלמו לגמרי, אשכנזי, ניסנקורן, יעלון, פרץ, הייתם מאמינים? אני פשוט, תראי, אני חושבת שזה דווקא לא רע, כי אנחנו רואים אותם הולכים אחד אחרי השני, אנשים שממילא לא היה להם שום משמעות אלקטורלית. זאת אומרת, בוגי יעלון הוא היה טרמפיסט על גנץ בצורה חד משמעית, זה לא מישהו שיכל היה לעבור את הבחירות הקודמות, את שלושת הסבבים הקודמים לבד, לא היה סיכוי, ואני שמחה לראות אותו בחוץ, בשבילי זה לא, זאת אומרת, בעיניי זה אפילו, זה לא זאב שמתחפש לכבשה, כי לא היה שם שום דבר מהדברים שאני איכשהו יכולה לחשוב שהם מעניינים. אבל אין שם איזה משהו מחמיר לב בתקוות השמאל, כל הרמטכ"לים נעלמו ככה? אני חושבת גם שזה לא רק מחיקה של הרמטכ"לים, זה גם מחיקה של איזשהו אתוס כזה, שהוא לא טוב למדינת ישראל בעיניי, כן? זאת אומרת, האתוס הצבאי, הגברי. הייתי רוצה לראות הנהגה אחרת, הייתי רוצה לראות הנהגה יותר נשית, יותר מותאמת למאה שאנחנו חיים בה. וזה דווקא טוב, גם הוא הלך הביתה, גם ניסנקורן הלך הביתה, שבאמת טרמפיסטים, אופורטוניסטים של ממש כאילו כל מה שראה בפוליטיקה. דני, אתה בטח מתענג לשמוע אנשי שמאל מדברים ככה על ההבטחה הגדולה שלהם. חבל שהם לא דיברו ככה בבחירות הקודמות, ומחרו לנו את הדבר הזה. זה לא, אני לא חושב שזה סיום האתוס של המפקדים, אני חושב שזה סיום ההבנה שאין פה, פוליטיקה זה כמו כל מקצוע אחר, אתה לא יכול לדלג פנימה. נדיר מאוד, אנחנו לא ארצות הברית שיכול לבוא מישהו שהיה חוואי בג'ורג'ה ולהיות נשיא ארצות הברית, שהיה כישלון דרך אגב. צריך לבוא עם איזשהו מטען ואיזשהו, וגם הפוליטיקאים שהצליחו בסופו של דבר בארץ, הם אלה שלקחו את הזמן ועבדו. זה מקצוע, צריך ללמוד את זה. כן. אותם אנשים... אבל אולי דני באיזשהו מקום כבר לא נשאר מקום לאידיאולוגיה, אולי זה הכל נהיה כן ביבי לא ביבי. זה בדיוק העניין. זה בדיוק העניין שהם באו בלי אידיאולוגיה. האידיאולוגיה היחידה זה הם. אנחנו פה להציל את המולדת, כמובן, רק לא ביבי המגוחך, אבל הם צריכים להבין פה, אתם צריכים להציע משהו לציבור. ולא אכפת אם זה נשים, גברים, אנשים טובים, אנשים איכותיים. יש המון אנשים איכותיים בפוליטיקה, אבל התקשורת, ופה הבעיה השנייה, התקשורת מתמקדת בכל מיני פתרונות מהירים, וגם לא אכפת להם, לא אכפת להם על בוגי ולא אכפת להם על ניסן קורן. הם, יש להם שני דברים, אידיאולוגיה פוליטית להעיף את ביבי. אני לא אוהבת את הסרגלים האלה שלך, אנשים טובים, אנשים רעים. אני חושבת שאנחנו, אמנם היה פה איזשהו וקום כזה, של הוואקום הזה באמת נכנסו כל ה... הוואקום קיים רק בשמאל דרך. לא, אבל שוב, מה שיש כאן בעצם בסופו של דבר,
כן תחזור האידיאולוגיה. אני בטוחה שהיא תחזור, אז בואי תגידי לי, איזה אידיאולוגיה השמאל יכול להציע? שיציעו משהו חוץ מרק לא ביבי. לשמאל, כמו שאתה רואה גם בעולם, יש אידיאולוגיה מאוד רצינית, הוא רק צריך להשתחרר. לא, אז האידיאולוגיה שלה היא לא... אם תהיה פה אידיאולוגית שמאל חדשה, אמיתית, שתציג שוויון, היא נכשלה כבר, או הנה, זה הסיסמאות היפות של השמאל. לא, זה לא סיסמאות בכלל. הסיסמאות הריקות. בואי, אני אשאל אותך משהו. כי בסופו של דבר... ראש עיריית תל אביב, הוא לא מצליח לעזור לאזרחי דרום תל אביב, במקום זה הוא מנפנף בכל מיני סיסמאות יפות, שלעזור למסכנים, תעזור לישראלים קודם כל. איפה אתם? זו הבעיה של השמאל. הם הולכים עם כל האידיאולוגיה השמאלנית הגלובליסטית, שאין לה שום דבר לתרום לאזרח הפשוט בארץ, והיא נכשלת. והתקשורת, במקום לבוא ולדרוש מהם משהו, במקום זה הם לועגים לאותם אנשים אידיאולוגיים מימין, שמוכיחים כבר 20 שנה שיש להם עוד אידיאולוגיה וגם אנשים טובים, במקום זה מנפח את כל הבלונים האלה שמתפוצצים להם. תראה, בחסות הקורונה השמאל חזר בארצות הברית, ולא סתם חזר. לא, בזכות הרמאות אם חזרו בארצות הברית. לא בזכות הרמאות, בזכות הקורונה. רק בזכות הרמאות. לא בזכות, אלא בגלל הקורונה, בגלל שבאמת ראו בצורה מאוד מאוד בולטת, שאין מענה מסודר בימין לצרכים של החברה בכללותה, אז הצרכים של החברה בכללותה זה לתת לטרנסג'נדרים להיות בצבא. בסופו של דבר בג'ורג'יה, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, בסופו של דבר בג'ורג'יה, בארצות הברית, אתה ראית את זה. מה שדיבר שם לאנשים, זה בעצם השיטה המאוד ברורה של ברני סנדרס, שבא ואומר להם, חברים, בסופו של דבר אנחנו נדאג לכם, אתם צריכים מערכת בריאות, ולכן 70 אלף איש פוטרו על היום הראשון. בואו לא נלך עד ברני סנדרס, בואו ננסה לדבר קצת על הפוליטיקה כאן בישראל. אני רוצה לשאול אותך, דני, כי אנחנו רואים את הפיצולים האלה בשמאל, אבל יש גם לא מעט פיצולים בימין. סמוטריץ' לא רוצה לשבת עם בן גביר, בנט לא רוצה לשבת עם סמוטריץ', כל אחד מתנשא על השני. מה קורה שם? אני לא יודע, אני בדרך כלל לא מתעסק עם הפוליטיקה עד לשבוע האחרון, כי כל הדברים האלה זה הכל פלאף, אומרים באנגלית. זה לא תכלס. וככל שהתקרבו, הנה, כבר רואים, לפני חודש הרי התקשורת הישראלית הממוסדת חגגה את כל העניין הזה של המצטרפים החדשים, ולאט לאט הם נדפו ברוח עכשיו, עם מזג האוויר הסוער של השבוע, גם הם בסערה עלו השמיימה. בואו נחכה עוד איזה חודש לקראת הבחירות, אני חושב שכולם יבינו ויקבלו תמונה קצת יותר ברורה. אני חושב שגם מה שקורה כרגע בשמאל צריך לעורר את הימין, שזה לא, אין לי פה שמחה לעד, אני פשוט חושב שזה יותר טוב לפוליטיקה הישראלית באופן כללי, שיש פחות אנשים שמזיזים לכל מיני כיוונים מיותרים, ונתמקד באמת, יש פה בחירה אחת בין ראש ממשלה מוצלח, מצליח, שגם מנהיג עולמי, בעל שיעור קומה עולמית, ובין אנשים שחסר להם כלום. דרך אגב, זה לא רע להיות באופוזיציה, אבל אני חושב שנתמקד יותר במי אנחנו רוצים שינהיג את המדינה הזאת, זה יפתור לנו את הבעיות, ואת זה אנחנו נראה שבוע לפני הבחירות. כן, דינה, עד יום חמישי יהיו חיבורים בשמאל? אני אישית מקווה שמרב מיכאלי לא תתחבר לאף אחד, ובאמת תציג רשימה שיהיו בה יותר נשים, שיהיו בה אולי מיעוטים, שבאמת תוכל לראות פה משהו שונה ממה שאנחנו רואים במפלגות האחרות. יחד עם זה אפשר להציע הצעה לסדר היום, ובטח תסכימו איתי שניכם, שלא צריך כל כך הרבה זמן לבחירות. אנחנו בתכלס יכולים לעשות את זה תוך חודש. יש לנו ניסיון. כל החודשים האלה, מי שהתחיל מוקדם, אכל אותה. יש להם כל כך הרבה כסף לבזבז, אבל כל כך הרבה כסף לבזבז. כן, בדיוק, ואנחנו מבזבזים כל כך הרבה כסף. בואו נסכים שאם אנחנו הולכים לבחירות חמישיות, נלחץ על המחליטים שם שאנחנו עושים בחירות בזק, חודש ימים, תקתקים את זה מהר. לא צריך יותר מזה. עוד הצעה שיש לי מיגאל מלכה, שהעלה את זה היום, את כל החובות האלה, של כל אותם פורשים שהם חייבים לקופת המדינה, לקחו הלוואות בשביל הבחירות האלה. עשרות מיליונים. עשרות מיליונים. התקשורת לא מדברת על זה, המדינה לא מתנהלת את זה, האנשים האלה שידרשו ומדברים על החוק. לא יאמן. זה גועל נפש מה שקורה. מדובר שם, תסתכל על המספרים. אהוד ברק לקח שם כמעט 10 מיליון שקלים ולא יחזיר. זה כספי ציבור. וואו. סתיו שפיר, 5 מיליון שקלים. מה זה הדבר הזה? בוגי יעלון, אני לא זוכרת את המספר, גם כמה וכמה מיליון זה שקלים. זה כל אלה שמדברים נגד השחיתות. אף אחד לא מדבר על זה. דממת... לא, הם מדברים על זה שביבי פעם לא שילם באיזה מסעדה, וגם על זה אין להם הוכחות על ביבי, אולי לא שילם, ואלה גונבים כסף לקופת המדינה. טוב, אז לפחות הייתה לנו הסכמה על משהו בפאנל הזה. ומה שהולך להכריע את תוצאות הבחירות הם לא רק החיבורים בין הרשימות, אלא גם מה יהיה פה עם הקורונה, וזה מוביל אותנו לעניין הבא. אנחנו רואים עלייה משמעותית של פניות לטיפול פסיכולוגי בעקבות הקורונה, גם אצל ילדים, גם אצל מתבגרים, וגם אצל הורים מתוסכלים, שלא תמיד יודעים מה לעשות, כי אחד הדברים שמקבלי ההחלטות שלנו לא לקחו בחשבון
בצורה גורפת בעקבות הקורונה, זה את ההשפעות שיש לקורונה על הבריאות הנפשית של הילדים של המתבגרים. יש דבר אחד שחשוב להבין, היכולת של ילדים ומתבגרים להתפתח ולהשיג את ההתפתחות ואת הבגרות הנדרשת היא דרך חיכוך, דרך אינטראקציה עם בני קבוצת השווים, מבני הגיל שלהם. כן, אז רבות דובר על הנזק הפסיכולוגי שנגרם לילדים מהשהייה בבית בזמן שאין לימודים. מהצד השני, אומרת היום פרופסור גילי רב, מנהלת היחידה למניעת זיהומים במרכז הרפואי שיבא, הדבר העיקרי שיסכן אותנו עכשיו יהיה פתיחת בתי הספר. אז אני שואלת אתכם, דינה ודני, אתם בעד פתיחה, נגד פתיחה, עד כמה הילדים יוכלו לשבת בבית? לי יש ילד קטן, ארבעה ילדים, הגדולים יותר מסתדרים עם המחשבים שלהם, הם יש להם את העולם שלהם. הקטן זה באמת בעיה, הוא בן שבע. אמרי הקטן הוא בטח צופה בנו עכשיו, וזה בעיה, זה קשה מאוד גם להיות כל הזמן מול המצלמות האלה, ואני רואה ואני שומע ואני צופה בילדים, וכל הכבוד למורים שמצליחים להחזיק אותם ולהשאיר אותם מתעניינים, אבל הם מתעייפים מהר מזה, אבל גם חסרה להם החברה. וילדים בגיל הזה הם זקוקים לחברה, מנסים למצוא פתרונות, אבל זה באמת בעיה, כי צריך לשמור גם. אני חושבת, אנחנו בתוך לופ שחוזר על עצמו פעם אחרי פעם, אנחנו בתוך סבב חוזר, כשבפועל מה שקורה זה שאנחנו סוגרים, ואז זה בעצם מתחיל, זאת אומרת, מתחילה התחילה הזאת שתכף, בדיוק, אנחנו תכף פותחים, ואז מתחילים כל הדיונים האלה, ותשימו לב, אותם הדיונים פעם אחרי פעם, אנחנו כבר בפעם ה... בעצם רביעית, כי היה פה שלושה סגרים וחצי. נכון, אבל אני חייבת לשאול אותך, דינה, כי נראה שלאורך כל הדרך היה מאוד קל ללא מעט חברי כנסת להגיד, בואו נפתח את המסגרות, הילדים חייבים לחזור. רם שפע מכחול לבן, נכון. שכל הזמן לחץ להחזיר את מסגרות הלימוד, וראינו מה זה עשה לתחלואה. החזיר את התחלואה לאיפה שהיא הייתה, אז כנראה שאולי עדיף להשאיר את המערכת. בואו באמת נזכר בפופוליסטים הגדולים שלה, של החצי שנה האחרונה, שאני באמת חושבת שזה אחד הדברים הכי נוראים שיש, זה אנשים שלקחו את הסמכות ואין להם שום אחריות. יפעת שאשא ביטון, רם שפע, אנשים שאני אגיד את זה בצורה נורא קיצונית ואני מתנצלת, אבל דם על הידיים, זאת אומרת, אנשים מתו פה בהמוניהם, כשבעצם המאבקים הפנימיים האלה, דרך אגב, ראינו את זה השבוע, כן. גם עם כחול לבן, במקום להתיישר, זה לא זמן למריבות, זה לא הזמן לגזור קופון פוליטי. אני חושבת שהציבור רואה את זה, רואה את הפוליטיקאים שלנו, בציניות הנוראית שלהם, ומזדעזע. זאת אומרת, ביום שאתה קם בבוקר ואתה שומע ש68 איש איבדו את חייהם בלילה האחרון, ביממה האחרונה, זה הסבים והסבתות שלנו, זה אנשים סביבנו, כל אדם כזה זה סיפור, זה משפחה, ומנגד, ויכוחים, כן להמשיך. אנחנו כרגע נמצאים במצב שעד שהמספרים האלה לא הולכים לרדת, ממש ככה. זה פשוט ממש חוסר ככה, אחריות. ממש ככה, ואולי דני באיזשהו מקום צריך להפנות אצבע מאשימה גם למערכת החינוך, שבאיזשהו מקום הריבים האלו, החיכוכים האלו, בין ההסתדרות למערכת החינוך, כל תנאי שמשרד החינוך ניסה לעשות, ההסתדרות נעמדה על הרגליים האחוריות, אימה כל הזמן בשביטות, כלומר, הם לא היו ערוכים לפתיחה בכל מקרה. מה שהתחלתי להגיד קודם זה, אנחנו במלחמה כרגע. מישהו מעלה בדעתו שפה אנשים יריבו על כל מיני דבר, תנו למומחים, תנו לאנשים. אנחנו בסיטואציה חדשה, גם אם זה כבר שנה, זה סיטואציה שהיא חדשה לכל העולם. משתדלים. עכשיו, אין לי טענות כלפי המורים. חס וחלילה, המורים באמת נמצאים במצב כמעט בלתי אפשרי, והם מנסים, גם הם, בתנאים חדשים לגמרי, גם המורים של ילדים יותר גדולים, המורים הם לא הבעיה, גם לא מערכת החינוך. ההסתדרות, כמו כל דבר, היא חולי מאלף עד תו. אין לנו מספיק זמן שאני אתחיל לשפוך כן. את הזעם שיש לי על ההסתדרות וחוסר החיות שלה, במיוחד מה שהיא מפגינה כרגע. תטפלו בכל הזכויות של המורים, כל הדברים אחרי המלחמה, לא כרגע. אחרי זה יהיה מספיק זמן לבוא ולפצות על כל מיני דברים שיעשו כרגע. כן, דיברנו על עניינים שיכולים להאיץ כאן הדבקה. בואו נעבור לנושא הבא שלנו. אלפי שבחים מהרשות חוצים מדי בוקר לשטח ישראל דרך פרצה בגדר באזור מחסום תרקומיה, מגיעים אל ציר 35, שם הם עולים על מאות אוטובוסים, מסעות, מוניות,
מה נגיד ומה נאמר? ועוד לא דיברנו על החיסונים, על הקורונה, על העובדה שהם נכנסים בחופשיות לשטח ישראל. דני, בוא נתחיל איתך. אני לא מתייחס כרגע לחיסונים, לקורונה, אם יש להם, אין להם, זה לא רלוונטי. יש פה מחדל שהוא כבר הרבה זמן קורה, שהיא התעלמות מה... אנחנו בדיוק עכשיו 20 שנה מאז שפרצה אינטיפאדה, והצורך בכלל בגדר וכל המחסומים האלה עלו כתוצאה מהטרור שהייתה לפני 20 שנה. כרגע יש להם רוח גבית מארצות הברית ומאירופה, ואחרי הבחירות שיהיו להם פה, והצורך של כל אחד שם בבחירות ברשות הפלסטינית לעשות צביעות, רושם... אבל כמה צביעות, דני, ברצינות, צביעות. כן, אני לא מצליחה לשמוע את זה. האנשים האלה מחזיקים פה את הבנייה בישראל. כן, הם אלה שעובדים, אלה העבדים שלך, כן? ואתה בארוגנטיות ובהתנסות, במקום א', לתת לכל, לקחת את השפח חיסונים הזה שיש לנו, להעביר אותו גם לרשות הפלסטינית ולהכניס אותו פנימה לתוך הפול הזה, כי הם השכנים שלנו, והם האנשים שחיים פה. לא, אני לא מערבבת בכלל. והדבר השני, לאפשר להם להיכנס בצורה מסודרת, א', להתפרנס, וב', לעשות את העבודה בישראל שאף אחד אחר לא עושה אותה. אני יודעת באופן אישי על בתים שלא מצליחים להיבנות, על נזק כלכלי נוראי שנוצר בישראל, כי אנחנו משחקים אותה אבל דינה, אני חייבת, אבל דינה, אני חייבת... אז שיסדירו את זה שהם לא יהיו שבחים. דינה, אני חייבת, להפריע לך בנאום הבאמת מאוד יפה הזה. את יודעת, אנחנו, אנחנו זוכרים את התקופה שבה הכל היה פרוץ, כולם נכנסו... אפשר להסדיר את זה בקלות ליטל היום, אנחנו לא חיים במציאות כזאת מורכבת. אבל דינה, זה בדיוק... לשבק יש שם, הם יונים אדם, אדם. ואנשים האלה בסופו של דבר צריכים להתפרנס, ואנחנו צריכים אותם שיגיעו לעבוד אצלנו. אנחנו חייבים להם משהו, סליחה. זו המציאות, אתה לא חייב להם כלום, אבל הם פה. הראש השמאלני הזה שחושב שאנחנו חייבים משהו למישהו אחר. יש להם אוטונומיה כבר כמעט 30 שנה שקיבלו את הזכות לנהל את עצמם. זה שהם כישלון שלא הפנו את זה אלינו. הכוונה שלי הייתה מבחינת מחדל, הייתה שגורמים בצהל שיודעים שיש שם את הפרצות האלה ואת הפרצות האלה ולא דואגים. וזה יעלה בחיים שלנו. אין אנשים אצלנו שמנסים לפגוע בהם, הם מנסים לפגוע בנו. לכן אנחנו צריכים להיות יותר זהירים, ולכן האחריות של הגורמים שלנו לשמור על החיים שלנו. כי הילדים שלך והילדים שלי בסכנה, לא הילדים שלהם. אגיד לך את זה במשפט מאוד ברור. צריך להסדיר את זה, צריך לאפשר, ברור. צריך לאפשר לערביי השטחים להיכנס לישראל בצורה מסודרת ליום עבודתם, דיברנו על המחדל הבריאותי והמחדל הביטחוני, ועוד לא דיברנו גם על מה שקורה שם מבחינת הפקקים. כל תושבי האזור עומדים שם כל בוקר שעות בפקקים, בגלל מה שנקרא פריקת השבחים, האוטובוסים, המוניות, שעות ככה עומדים שם בפקקים. אז זה סוג של בלוף ישראלי שוב, כי האנשים, עוד פעם, העובדים האלה נכנסים לישראל, במקום שיסדירו את זה, אז איפה המשילות? אבל יש הסדרים. איזה הסדרים? הדבר מסודר, נותנים להם להיכנס, ופה הבעיה. ברגע שנותנים להם לעבור את החוק, כמה שהם לא יעשו את זה. פה אני דווקא מסכים איתך. פה אני דווקא מסכים איתך. אם אתה נותן פרצה, הפרצה נותנת לאנשים האלה שזקוקים לזה, להיכנס. צריך לעצור את זה. צריך לנהל את זה בצורה ביד רמה. לא עושים את זה. פה הבעיה של הגורמים של הצבא, שנותנים כדי, כי יש להם איזו אמונה שזה מקל שם הרחץ. זה לא צריך להיות הבעיה שלך. עם ולהרגיש בלי או לאכול את העוגה ולהשאיר. אבל בסוף זה יעלה בקורבנות אצלנו, זה בדרך כלל עולה בחיים אצלנו. צריך שתהיה פה מדיניות ברורה, אין פה, יש פה ממשלה. אולי המדיניות היא ברורה והאכיפה לא ממש. וזה אין לנו ביקור. אולי המדיניות היא ברורה, דינה, והאכיפה לא ממש מתיישרת. לא, זה ברור שהפרצה הזאת, כולם מכירים אותה, זה לא אחד ולא שתיים. השבחים עצמם מספרים שהם פשוט נכנסים ככה, וכולם יודעים את זה ונותנים להם לעבור ככה. אז במקום שנצטרכו להיכנס שם מתחת לגדר, שישתמשו באמצעים טכנולוגיים, שידעו כל מי שנכנס, שינטרו אותם בצורה מסודרת. אוקיי. אז דרך אגב, אחד הוויכוחים שיש פה זה עניין של משילות. משילות? הנה בעיה של משילות, שאותם חברי ממשלה, במקום ליצור כל הזמן... וזה הממשלה שלך והעומד בראשה? נכון. אני ברור לכל הימין שזה בעיה. כן, בינתיים כל הדבר הזה הוא סכנה לבריאות של כולנו. נקווה שה... וצריכים להעביר חיסונים. זה גם יצייר אותנו בצורה טובה כלפי העולם. מה אכפת לנו מה העולם חושב עלינו? העולם תמיד ימצא משהו רע. גם כשאנחנו עושים את זה מוצאים משהו רע. אבל גם זה הדבר הנכון לעשות. אבל דינה, כאן צריך לומר, מחווה הומניטרית, תמורת מחווה הומניטרית, מה עם הזעקה של הנעדרים והחטופים והחללים? דרך אגב, ה-2,000 האלה למי זה ילך? לאותם מושחתים, הרי המערכת שם מושחתת מעל לפתיו, וה-2,000 חיסונים ילכו למשפחות של הבכירים. אני לא חושבת שצריך לתת 2,000, כן צריך להתנות מול החמאס.
במה שנקרא הומניטרי מול הומניטרי. ליטל, אני מסכימה לחלוטין, צריך לשחרר את תקופות החיילים, אני מקווה במהרה בימינו, ואת האזרחים, כמובן, אברה מנגיסטו, צריכים לחזור הביתה. יחד עם זה, צריך להעביר את החיסונים, צריך לאפשר לרשות הפלסטינאית ולחמאס להתחסן, הם לצידנו, הם חלק בלתי נפרד מהמתקם. רגע, מה עם המצרים והירדנים והסורים והלבנים? איפה זה נגמר? הם לא נכנסים הנה, זה עוד פעם, זה לא אותו דבר. נעלית הנקודה. זה המציאות שלך. נעלית הנקודה, דני, אבל אנחנו חייבים לעבור לעניין הבא. הנה. כשמתחילים מסע ומתן להסדר טיעון, לקורבן אין שום דעה בנושא. אין לה יכולת להביע דעה בכלל. אם הפרקליטות בסניגור יסכימו על העונש, זה מספיק והעסקה נחתמת. אף אחד לא יבוא וישאל את דעתי או דעה של מישהי אחרת. פשוט ככה, כאילו אנחנו נצטרך לקבל את זה, וזה משהו שלא מתקבל על הדעת. החשש שהקורבן צריכה לחשוש לחיה בעוד איקס שנים שהגבר האלים הזה ישתחרר, לא משנה לאף אחד. מבחינתם, העסקה אושרה ונחתמה על ידי שני הצדדים, וממשיכים לתיק הבא. לאף אחד כבר לא אכפת ולא חושב על הפחד שהקורבן ממשיכה לחיות איתו. יחד עם מחשבותיה על היום שאחרי השחרור. מה יהיה אז? מי יגן? כן, כל כך עצוב לראות. בדיון שעסק בהסדרי טיעון במקרים של אלימות במשפחה היום, פנתה שירה איזקוב שניצלה מניסיון רצח בידי בעלה בראש השנה. היא שואלת שם, מדוע לקורבנות אין אפשרות להתנגד להסכמים שנחתמים עם התוקפים? דני, אז אם הפרקליטות החליטה על עונש או הסדר טיעון, לקורבן אין סיי? זה לא מובן ואני לא מבין את זה, וזה עוד אחד מהליקויים שקיימים בתוך הפרקליטות ובתוך מערכת המשפט הישראלית. העניין הזה שהם יודעים יותר טוב תמיד מכולם. כשהם יעברו את מה שהיא עברה, שהם יבואו וינסו ללמד אותה. העניין הזה של הדאגה למי שמבצע את הפשעים, בדיוק כמו שאנחנו דואגים יותר לפלסטינים מאשר לאזרחים אצלנו, זה גם מופיע כאן פה בפרשה הזו, ואולי כאן אנחנו יכולים להבין את זה קצת יותר, כשאנחנו מדברים על זה שצריך לדאוג יותר לקורבן ולא למי שמבצע את הפשע. דינה? טוב, אז כמובן, גם בתור תושבת מצפה רמון, מאוד, מאוד קשה לי לשמוע את שיר הזה, זה ממש ככה כאב מאוד גדול בכלל שהמציאות הזאת קיימת, וזה באמת חלק ממה שגרוע ורע בפרקליטות. בעיקר זה לא רק בפרקליטות, זה בכלל מערכת המשפט הישראלית שהיא מאוד מכוונת נגד האדם החלש. עכשיו אנחנו מדברים על זה כבר הרבה שנים, ברוך השם שראש הממשלה מבין את זה בשנתיים שלוש האחרונות על בשרו, אז אולי משהו ישתנה, אבל אם אתה הצרכן הכי חלש של המערכת הזאת, אתה נטחן. אני חושב שזה יותר גרוע מזה. אני חושב שהם לוקחים את הדרך הקלה. הדרך הקלה, במקום להתאמץ, במקום למצוא את הדברים כדי, באמת, ואנחנו רואים גם את החוסר היכולת שלהם, גם כל התיקים של ראש הממשלה. זאת אומרת, החוסר מקצועיות שם, גם בדברים האלה, זה ביטוי לחוסר מקצועיות. דני, אבל תשים לב, עוד פעם, אני אומרת את זה, לאורך שנים, הימין הגן בחירוף נפש על המערכת הזאת, שהיא פשוט מערכת דורסנית. אני חוזרת, זאת אומרת, שירה היא מהצד הכי חלש, כי היא באמת, היא כאילו לא צד בעניין בכלל, היא הקורבן, באמת, ברוך השם. היא גם באיזשהו מקום, דינה, היא אומרת, למה אני צריכה לחזור ולראות את הבן אדם שניסה לרצוח אותי, את הבן אדם שרב איתי עכשיו על משמורת לילד, לפחד על החיים שלי בעוד כמה שנים שהוא השתחרר? תחשבי כמה נשים כאלה, ליטל, כמה נשים כאלה מסתובבות בינינו, שהיו צריכות לחוות את עדויות האונס שלהם בתוך המערכת, מהמשטרה דרך הפרקליטות, אחר כך הן צריכות לעשות אימות פיזי, המערכת הזאת לא נורמלית, אי אפשר רגע לעשות איזה רוויזיה, איכשהו רגע להחליף, לשנות עסקת, לעשות פה משהו שיאפשר לקורבנות האלה לחיות חיים עם פחות פחד אחרי מה שהם עברו. אני לא מבינה את זה. עכשיו, המערכת הזאת, ועל זה תסכים איתי דני, המערכת הזאת היא מערכת רעה, היא מערכת שמנוהלת על ידי חונטה, או אפילו חמולה, אני לא יודע אפילו לכל דינה, אנחנו אני אגיד את הדברים האלה באופן קשה. דינה, אנחנו נפקוד אותך לבית היהודי. אני רק רוצה להוסיף לא, אני באה פשוט מהצד השני, אם היה קצת יושר בשמאל, הם היו באים ונלחמים על זה. תופעת לוואי של ההגנה על מערכת המשפט, בגלל שהיא כרגע נמצאת במאבק מול ראש הממשלה, על ידי מי שאמורים להניף את הדגל, שזה התקשורת הישראלית, וגורמים, וכל מיני עמותות של נשים, הם לא יצחות להניף את זה נגד מערכת המשפט. אוקיי, בואו נעבור לעניין הבא. We're here this afternoon to change the course of history. After decades of division and conflict, we mark the dawn of a new Middle East. Thanks to the great courage of the leaders of these three countries, we take a major stride toward a future in which people of all faiths
and backgrounds live together in peace and prosperity. כן, אז בזכות הסכמי אברהם, ג'רד קושנר, שהיה יועצו המיוחד של הנשיא טראמפ למזרח התיכון, מועמד לפרס נובל לשלום, יחד איתו גם סגנו אבי ברקוביץ', ואני רוצה לשאול אתכם, דינה, מה עם הנשיא טראמפ? בגלל המהומות בקפיטול צריך לנשל אותו? תראו, בסוף אין מה לעשות, הנשיא טראמפ, הנשיא לשעבר טראמפ, משלם את מחיר השניות במחלוקת שלו. אני יכולה לראות פה את שני הצדדים, בסדר? אני לא יכולה לומר שהנשיא הזה הוא לא היה אחד הנשיאים הכי טובים למדינת ישראל ever. אני לא יכולה להגיד שזה לא כך. למה את היחידה בשמאל שאומרת לא, את זה? אני לא, אני שומעת אנשים שיכולים להודות בעובדה הזו. אני שומעת אנשים נוספים שאומרים את זה, אני לא היחידה. אי אפשר להתעלם מהמציאות, אי אפשר, הכל פוזיציה, אי אפשר. מצד שני, כן, שנוי במחלוקות, ובמיוחד הימים האחרונים, שאני חושבת שהוא יכול לוותר עליהם, שאפילו ציירו אותו באיזשהו אור קצת פסיכוטי, שהוא לא מצליח כאילו לעשות את ההפרדה, הוא לא יכול לצאת. התקשורת שמשך ארבע שנים נעלם בקמפיין. אני לא יודעת למה. זה לא גורם אובייקטיבי. דני, לשמוע אותו עומד שם ומדבר כמו שהוא דיבר, הוא היה יכול לוותר על זה, לצאת בראש מורם, הוא הפסיד, הוא לא הפסיד סתם. למה לצאת בראש מורם? שניסו לרמות אותו? הוא לא ניסו לרמות אותו, זה לא הוכח אף פעם. אין, אתם צריכים להשתחרר כבר מהאתוס הזה. אין את האפשרות להביא את המספרים האלה, במיוחד הדמנטי הזה שיושב שם, אפילו אין לו 80 אנשים שעוקבים אחריו בבית הלבן, היו לו 80 מיליון איש פתאום הצביעו בו. דני, התשלום שהוא משלם זה המורשת שלו. והייתה יכולה להיות המורשת, המורשת שלו, הציבור, מי זה שתקבע, ויש לו 78 מיליון איש שתומכים בו, וימשיכו לתמוך בו. היה יכול לקבל פרס נובל לשלום, ולא יקבל אותו. דרך אגב, אם מדברים כבר, יאסר ערפאת, לא היה שנוי במחלוקת. רוצח של ילדים, פדופיל, הוא לא היה שנוי במחלוקת. הוא קיבל, זה בסדר. אבל פתאום דונלד טראמפ, מה דונלד טראמפ עשה? לא מצא חן בעיני, בגלל שהוא אמר משהו לא יפה בטוויטר. שדאי, הם מגזימים כבר עם השנאה כלפה. דני, ועוד לא הזכרנו את ברק אובמה, שקיבל פרס נובל לשלום על... על כלום. איזה שלום שהוא עשה. אבל הוא נחמד. כן, אבל אני באמת חייבת לשאול אתכם, כי מי שהגיש את המועמדות שלהם לפרס, הוא עורך דינו של דונלד טראמפ, והוא גם אוהד של נתניהו, והוא הגיש כמובן את המועמדות הזו כאיש אקדמיה, הוא כשיר לעשות את זה, הוא פרופסור בהרווארד. מה עם נתניהו? נתניהו גם יקבל מועמדות? אני לא יודע אם הוא יקבל או לא, אני לא חושב שזה רלוונטי, אני לא חושב שזה חשוב, אני חושב שהפרס הזה הוא מיותר, אני חושב שהוא הפך להיות פרס פוליטי. נו ברצינות. מהרגע שיאסר ערפאת ושימון פרס ויצחק רבין קיבלו את הפרס המיותר הזה, על 2,000 איש שנרצחו פה, אני חושב שזה פרס איבד כל צורך בפרס הזה. דני, זה אחד הפרסים הכי חשובים. לנתניהו, איזה את הפרס, התוצאה, זה שיש שלום פה, אמיתי, בינינו לבין הערבים, זה שהסכסוך הישראלי והערבי כנראה, אני לא יודע מה ארצות הברית תעשה כרגע כדי להרוס את זה, אבל כנראה שהסכסוך הישראלי והערבי, כמו שהכרנו אותו לאורך המאה הקודמת, הביא לסיומו, זה הפרס שנתניהו יקבל, ואת הכרת התודה של כולנו, וגם האימהות והאבות שלא יאבדו ילדים שלהם במלחמות בעתיד. אז תן לי להפתיע אותך, אני הייתי רוצה מאוד לראות על הבמה שם גם את נתניהו, גם את השייכים האמירתיים, ביחד עם מלך מרוקו, זה יכול להיות אחד הרגעים הכי מרגשים. אני מסכימה איתך. לא לעזור לנתניהו, לא לעזור לימים. מדובר באמת על שלום היסטורי, בקנה מידה כלל עולמי, כולל הנשיא של סודן. תחשבו רק על התמונה הזאת, ואני לא מצליחה להבין באמת למה... אגב, החודש הולכת להיות נסיעה מדינית ראשונה של בנימין נתניהו, רשמית, שם לאיחוד האמירויות, מאוד מרגש. דינה, למה לא שומעים עוד קולות כמוך בשמאל? אני באמת לא מצליחה להבין. עוד פעם, כי צריך לעשות הפרדה, אולי למה בתקופה של בחירות שלא נגמרת. כל הישג של נתניהו הוא הישג של... אני מסתכלת על זה... לא הישג למען מדינת ישראל. אני מסתכלת על זה כמו החוק. החוק מאפשר לנתניהו להיות ראש ממשלה. בתור ראש ממשלה יש הרבה דברים שהוא עושה שאני לא אוהבת בכלל, בכלל, וזה בלשון המתה, אבל יש הרבה דברים שהוא עשה בשנים האחרונות, שצריך להגיד בצורה ברורה, חשובים ומדהימים, אני לא יכולה לשבת ולקבל חיסון, ולדעת שאני מחוסנת, ואבא שלי מחוסן, ובאמת נשמרים, ולא להגיד לו תודה. איך שהוא רק את וגדעון לוי אומרים את זה. הנה, גדעון לוי גם בצורה ברורה. צריך להיות אנשים ישרים, לפעמים. כן, לגמרי. טוב, בנימה האופטימית הזו, אנחנו נודה לשניכם, דני סימן, דינה דיין, הייתם מעולים, תודה רבה לכם. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה, מיד אחרי העניים הישראלים שתקועים בחול, עם היוזמה שתנסה למנוע מנהגים לצפור בכבישים, וגם, כבר לא מדע בדיוני, הסמארטפון שיאפשר לכם להטעין את המכשיר מהאוויר. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו, השמיים סגורים, מחכים לוועדת החריגים שתקום. בינתיים אלפי ישראלים תקועים בחול, ומצטרפת אלינו עכשיו אלכסנדרה פלקין, ישראלית, שנמצאת במוסקבה. שלום, ערב טוב. היי, שלום, ערב טוב לטל. כן, ספרי לי איפה את נמצאת וכבר כמה זמן. בכללי הסיפור הוא כזה, אני הגעתי למוסקבה ב-24 לדסמבר, מסיבות משפחתיות, ו... היו כל מיני תקלות בדרך, אני הייתי אמורה לחזור הביתה כבר בשביעי לינואר, אבל הייתי צריכה בסופו של דבר להישאר פה עוד שבועיים, והיה לי כרטיס טיסה חזרה לארץ ב-28 לינואר, אחרי שכבר סידרתי את כל התקלות ובעיות, וב-23 לינואר, ברגע שהוקם את מה שהמדינה שלנו החליטה, הם ביטלו את הטיסה, וכמובן, נכון להיום הייתה אמורה להיות טיסה בעוד שבוע, שזה ברביעי לפברואר, היא גם בוטלה, ובסופו של דבר, אם אנחנו לוקחים בחשבון שהטיסה אחרי הסגר היא לא תהיה עד ה-11 לפברואר, פלוס שבועיים של בידוד שמחכים לי כשאני חוזרת חזרה למדינה. ואיפה את בעצם נמצאת כל הזמן הזה? איפה את כרגע? זהו, אני בדיוק מגיעה לזה. מה שאני מנסה להגיד, שסך הכל 5 שבועות אני בלי פרנסה, אני כבר בלי ימי חופשה, כי הייתי צריכה להתעקע פה מסיבות אחרות, לא התכוונתי, ואני בהחלט המקרה קל, כי אני נמצאת בבית של ההורים שלי, ויש לי מה לאכול, יש לי איפה לישון, אוקיי? אז כאילו קשה לי מבחינה הזו להתלונן, חוץ מזה שיש לי שכר דירה בתל אביב, שאני ממשיכה לשלם, הוצאות שוטפות שאני ממשיכה לשלם, המשכורת לא נכנסת, כי עבודה שאני יכולתי לעשות כשאני בארץ, אני לא יכולה לעשות אותה מפה. את גם אומרת, תנאים, את גם אומרת שהנחמה הפרוטה של אחי, שלפחות אין החוצאות על בית מלון במשך כל השבועות הללו. לגמרי, מה שאני מנסה להגיד שכמובן, אני רק חושבת על אנשים שתקועים במצב הרבה יותר גרוע ממני, ששמעתי שיש מקרים של אנשים שישנים על החוף, במדינה אחרת, יש אנשים שממשיכים בעצם לבזבז את כל החסכונות שלהם על מלונות איפה שהם נתקעו, וזה מצב מאוד מאוד גרוע, כי מאוד מאוד מעניין אותי מי אמור לעזור לאנשים שתקועים כמוני, ומי אמור לחסות את כל ההוצאות שאנחנו נשאר בלי עבודה, בלי פרנסה, בלי אפשרות לחזור הביתה. חשוב לי לציין שני דברים. אני פניתי, אני קראתי את כל הכתבות שיוצאות עכשיו בארץ, אני פניתי לוועדת ועדה למקרים חריגים, ורשמתי להם את כל הסיפור, מילאתי את הטפסים, וקיבלתי תשובה מאוד מאוד יבשה, שהוועדה כרגע מתעסקת במקרים החריגים של היציאה מהארץ. וכששאלתי אותם בחזרה, בבקשה תעזרו לי, תגידו למה לעשות לבן אדם כמוני שצריך אישור לחזור הביתה, לא היה מענה. ובנוסף לזה, גם ניסיתי ליצור קשר. גם לא יודעים מתי יצאו טיסות חילוץ, אני מניחה שגם אין לכם שום מידע בהקשר הזה. נכון, לגמרי, אמרו לי שלטיסות חילוץ, יש מצב שיהיו טיסות חילוץ מפרנקפורט, אבל בגלל שאף אחד לא יכול באמת להבטיח שאני אוכל לעלות על הטיסה הזאת, אני גם כספית, גם פיזית, לא כל כך יכולה להרשות לעצמי עכשיו לטוס לפרנקפורט ולחכות לטיסה הזאת שם. כאילו, זה לא יכול ממש לקרות. כן, ויש אלפי סיפורים כאלה, הסיפורים מאחורי סגירת נדבג. כן. אלכסנדרה פלקין, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם. אנחנו עוברים לעניין הבא, יוזמה חדשה מנסה לעודד תרבות ללא צפירות. מצטרף אלינו אסף קזקוב, יזם ואיש הייטק, שותף במיזם צפירה. שלום, ערב טוב. שלום רב ליטל, שלום. אז בואו נסביר לצופים שלנו, יש מין תופעה כזו של ישראלים, מה שנקרא עם היד קלה על ההדק או על הצופר, נמצאים בשכונת מגורים, מצפצפים אחד לשני וכל השכנים סובלים מזה, נכון? לגמרי, את צודקת. אנשים, לפני שהם צופרים, הם בעצם לא מבינים את האפקט של זה, וזה אפקט מאוד משמעותי. כל מי שנמצא בסביבה הקרובה והבינונית של נהגים, שומע את הרעש הזה, בין אם זה אמא שמנסה להרדים את התינוק שלה, או אדם מבוגר שמנסה להירדם, או סטודנט שמנסה ללמוד, כל אלה נפגעים באופן משמעותי מהצפירות, וזה מה שאנחנו מנסים לשנות.
איך תצליח לשנות את זה? הרי יש מי שיגיד לך, זה חלק מהתרבות הישראלית, זה ככה חונכנו, איך תשנה את זה? נכון, אז אנחנו מאמינים שברגע שאנשים יפנימו ויהיו מודעים לנזק שזה גורם, אז דברים ישתנו, כי אף אחד לא רוצה לפגוע באנשים אחרים, אנחנו באמת מאמינים שכולנו אנשים טובים בבסיס, וברגע שנוכל להנחיח את זה במציאות הסברה של הרשויות ושילוב אכיפה, אז הדברים האלה בהחלט יכולים להשתנות. כן, הכנתם סרטון כזה חמוד לרשת כדי שאנשים יסתכלו וינסו אולי ללכת בעקבותיו. מה עוד אתם מתכננים לעשות? אז היוזמה הזאת באמת התחילה על ידי שירי מימון, זו איזושהי גברת שעברה לתל אביב ולא הצליחה לתפקד בגלל הצפירות. ומשם זה התחיל, והיא בעצם לקחה יוזמה והקימה קבוצת פייסבוק בשם צפירה. אני מזמין את כל הצופים להצטרף לפעילות. אבל אני חייבת לשאול אותך, אסף, אני חייבת לשאול אותך עם היד על הלב. אתה תקוע מאחורי מסעית שפורקת סחורה, אתה בדרך לעבודה, אתה ממש מאחר, אתה לא מצפצף. השאלה מה זה נותן? קודם כל לפרוק זעם, קודם כל להגיד לבן אדם השני שיש עוד אנשים חוץ ממנו. אני בטוח שאני מה שנקרא אנהג במידת הרחמים, ואני אדון אותו, יש מושג ביהדות שנקרא קו זכות. אני אדון אותו לקו זכות. אני באמת מאמין שיכול להיות שהוא לא שם לב, יכול להיות שהוא יתעכב מסיבה כלשהי, וככה או ככה הצפירה שלי זה בוודאי לא מה שיגרום לו להתקדם, אלא מה שזה כן יגרום, יגרום לו להיכנס ללחץ, יגרום לכל מי שמסביב להיכנס ללחץ, הנהגים האחרים גם להיות בסביבה אלימה ולא נעימה, ובעצם כולם מפסידים מהדבר הזה ואף אחד לא מרוויח. כן, אני חייבת להודות אגב שאצלי בשכונה אני ממש ממש סובלת מזה, ממש כל הזמן פריקות סחורה, צפצופים מהבוקר, צפירות. כן, ככה הגיע הרעיון שלכם אגב למיזם? לגמרי, כאשר שירלי מימון פתחה את הקבוצה, אז באמת היא ראתה שיש המון המון אנשים, גם אני עכשיו שאני מדבר עם אנשים על המיזם, רואה שיש המון המון אנשים שאומרנו, וואו, איזה יופי, שנים חלמנו לעשות דבר כזה, זה באמת מאוד מפריע, הלוואי שזה ישתנה, במקומות אחרים זה לא ככה, ויש פתרונות, ואנחנו גם בקשר עם הרשויות, עם המשרד להגנת הסביבה ועיריית תל אביב, ובאמת אלה הגופים שבאמת יכולים לעזור, לייצר פה הסברה בשילוב עם אכיפה, ודברים באמת יכולים להשתנות, אנחנו באמת מאמינים בזה. והלוואי, הלוואי ונהיה פחות עצבניים גם בכבישים וגם בכלל. אסף קזקוב, תודה רבה לך, בהצלחה במיזם. תודה לך, איתן, תודה רבה. כן, עכשיו אנחנו עוברים לתחזית מזג האוויר. היום יוסיף להיות חם מהרגיל, מזג האוויר ימשיך להיות חם, ושרבי אפילו ישרור שרב קל עם טמפרטורות של מעל 25 מעלות במקומות מסוימים. עכשיו אנחנו עוברים הישר לתל אביב, שם כבר מתחמם על הקווים. שמעון ריקלין שלנו, ערב טוב שמעון.